של סטודיו, ונתחיל בהדלקת נרות. דוקטור ירון זיף הסכים לכבד אותנו, ולדעתי זה כבר שנה שלישית או רביעית ברציפות שהוא עושה את זה. אז ערב טוב לכולם, חג שמח, חג אורים שמח לכולנו, שנמשיך לרקוד עד כלות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר הקדישנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר אשר לחנוכה. שעשית לאבותינו בימים ההם הזמן הזה, וכל שמונת ימי חנוכה אלו הנרות הללו קודשים, ואין לנו שוב להשתמש בהם אלא לראות אותם בלבד, כדי להודות ולהלל לשמך הגדול על נוסיך, נפלאותיך ושעותיך. מה עוד צור ישו עדי, לפניהם נשבח, תיכון ותפילתי, אחד אותם נדבר. תודה רבה.